ערב טוב לכם, ערב טוב לינוי. ערב טוב, סיוון. פעם שכירות הייתה משהו שרלוונטי לסטודנטים, לצעירים שהיו מוכנים לעשות הכל כדי לגור בעיר הגדולה, לזוגות בתחילת דרכם. אבל מאז שקניית דירה במדינת ישראל הפכה למשימה בלתי אפשרית, שכירות היא המציאות של כמעט מחצית מהמשפחות הישראליות. קרוב ל2 מיליון ישראלים גרים בשכירות. וזו מציאות מאוד לא טובה. מחירים שמזנקים בטירוף בכל שנה, תנאים שונים ומשונים של בעלי דירות שמנצלים את הביקוש כדי לדרוש כל מה שעולה על רוחם, ואפילו עוד לא דיברנו על הקושי שבלהעתיק את החיים שלך ושל הילדים בכל שנה או שנתיים. העניין הוא שבכל העולם זה עובד אחרת לגמרי. למה? אולי מדינת ישראל היא פשוט המדינה היחידה שלא ממש אכפת לה מסוחרי הדירות. כמה זמן אתם כבר מחפשים דירה? בסביבות השנה. אני קיבלתי באמת כפה. דירה להפקיר. זו הדירת 5 חדרים מריקה. כך הפך שוק השכירות בישראל לסיוט של מאות אלפי משפחות. אין מספיק דירות להשכרה במחיר שפוי. לא אופטימית וגם מאוד מאוד כועסת. למה החליטה מדינת ישראל לזנוח את סוחרי הדירות? יש אינטרס למדינה שעדיין מחירי השכירות יאמירו. איך דואגים להם בכל מדינה אחרת? להחליף דייר בדייר בגלל שאתה מקבל יותר כסף, אתה לא יכול. הם לא ביקשו מאיתנו יותר מדי, הם לא ביקשו ערבים ולא כלום. כאן, החודש ה-13 הוא חינם. כל החוקים בצרפת זה לא בצד של הבעלי בית, זה בצד של הדיירים. כן, חבל מאוד. ומי דואג להדוף את הניסיונות להביא את הפתרונות האלה לכאן? בכל פעם זה נתקע, כי מישהו מנסה פתאום. נשים מקלות בגלגלים. אני חושב שאת משוכנעת ביחד איתי שהממשלה לא חוסכת במאמצים להתמודד עם הבעיה. הממשלה דווקא כן חוסכת במאמצים. וגם איך בכל זאת אפשר להשיג דירה חלומית במיקום מבוקש ובמחיר מצחיק. קיבלנו דירה, בשכר דירה שבעצם לא משתנה. אנחנו משלמים 440 שקל לחודש שכר דירה. עושות חשבון, אנחנו כאן מתחילות. ערב טוב. לישראלים זה נשמע עניין טריוויאלי לחלוטין. שוק השכירות הוא שוק פרטי שפועל לפי כללים של היצע וביקוש, ובמציאות שבה כל כך הרבה אנשים זקוקים לקורת גג ומתקשים למקנות אחת כזאת, אז לבעלי הדירות יש כוח אדיר. לרובנו נדמה שפשוט אין מה לעשות נגד זה. רק שיש מה לעשות, והרבה, למשל מה שעושים בכמעט כל מדינה אחרת בעולם. בתחקיר הבא נראה לכם את השיטות הרבות והשונות שימצאו כל מדינות המערב כדי להגן על סוחרי הדירות וכדי להבטיח שתהליך השכירות יהיה הגון ויציב גם לסוחרים וגם למשכירים. נראה לכם גם איך ממשלת ישראל הדפה עד היום כל ניסיון לאמץ משהו דומה מזה אצלנו, וזה למה? תכף ננסה לגלות. דירה להפקיר, תחקיר דר דגני. אני ממש נצחקת ומתירה שאני... ביי, אני מכניסה. צחיק אותי, אומרת שזה טוב לצלם גבר ושוטף כלים, יש בזה גם אקט חינוכי. בוודאי. כבר 4 שנים ששיר ושי מתגוררים בדירה הסחורה הזו באזור המרכז. שניהם וטרינרים התחתנו לפני כשנה, בשבועות הקרובים הם מצפים ללידת ילדם הראשון. טוב, שאני אעבור אותך, לראות אתם נמצאים. למעלה. על הדירה הזו, דירת 2.5 חדרים, הם משלמים כ3,000 שקלים בחודש, שהם יותר משליש מההכנסה החודשית שלהם. רק שבשנה האחרונה, ובעיקר מאז ששיר נכנסה להיריון, חדר השינה שלהם בכלל מחוץ לתחום, הוא מלא בעובש ובריקבון. גם כל מה שיש פה מאחורי המיטה זה גם קולירות. בכל לילה הם פותחים את הספה בסלון ומצטופפים עליה. אנחנו ישנים בסלון נראה לי כבר חודשיים. כן, משהו כזה. עובש מזיק מאוד לבריאות. ויש מה שנקרא אוכלוסיות שהן בסיכון, כרגע אני אחת מהן בתור אישה בהיריון, מערכת החיסון פחות יעילה, וזה עדיף לא לקחת את הסיכון. פשוט עכשיו המצב הוא ממש מזעזע, זה נוראי פסיכולוגית להיכנס ולראות את זה. צריכים לצאת מפה, אנחנו לא יכולים להיות פה. אתם בוודאי תוהים איך אחרי כל הבעיות האלה הם נשארים בדירה. התשובה, לשיר ולשי פשוט אין ברירה. כבר תקופה ארוכה שהם מחפשים תחליף, ולא מצליחים למצוא. כמה זמן אתם כבר מחפשים דירה? בסביבות השנה. ברגע שנכנסתי להיריון מן הסתם, כן. זה הפך להיות הרבה יותר משמעותי, זה כבר לא חיפוש של טוב, זה מתאים לי בול, לא זה מתאים לי, זה כבר נהיה בקטע של אוקיי, צריך לצאת מפה. אני קיבלתי באמת כפה מהמחירים. לפני 4 שנים כשחיפשנו את הדירה פה, זה לא היה המצב בכלל. וואו. בשנה האחרונה יש קפיצה מאוד משמעותית במחירים. זאת אומרת, המחירים קפצו, אבל המשכורות שלנו לא קפצו. אז פשוט באיזשהו שלב הסתכלנו אחד על השני ואמרנו, אוקיי, אנחנו פשוט לא יכולים להרשות לעצמנו את הדבר הזה. היי, אני גיל.
גרים פה בדירה שכורה, דירת שלושה חדרים. בואו, אני אקח אתכם לסיור. זה הסלון שלנו. גם גיל וחן גולדשטיין מצפים בקרוב ללידה, במקרה הזה מדובר בילד שני. זה החדר של רומי. הרצפה פה זה רצפת הטאמי. יש להם דירה שכורה, נוחה ומטופחת של שלושה חדרים, והם דווקא מאוד מרוצים ממנה ואפילו מסחר הדירה. אבל אולי כל זה קשור לעובדה שהדירה נמצאת בכלל בטוקיו. זה הנוף שלנו. ביום בהיר אפשר לראות את הר פוג'י שם. מה גובה שכר הדירה, אם אפשר לשאול? אנחנו משלמים 4,800 שקלים בחודש. דירה מאוד יפה, יחסית גדולה לדירות ביפן. זו דירה של 70 מטר, שזה יחסית גדול. קיבלנו אותה משופצת לגמרי, עם טפטים חדשים והכל חדש. גיל וחן עברו לטוקיו, העיר שנחשבת ליקרה ביותר בעולם, לפני כחצי שנה בעקבות העבודה של גיל כאנליסט. כבר עם הגעתם, גילו שמציאת דירה להשכרה היא עסק די פשוט. הפרוצדורה הייתה דרך סוכנות ניהול. יש כמה מהם פה בטוקיו, שיש בבעלותם הרבה מאוד בעניינים בכל האזורים. פשוט אפשר לבחור מה שרוצים. הם לא ביקשו מאיתנו יותר מדי, הם לא ביקשו ערבים ולא כלום. הם הציעו לנו דירות, כאשר אנחנו קיבלנו הנחה מיוחדת בגלל שאשתי בהיריון. מה זאת אומרת? מסתבר שיש להם פה קמפיינים. אהה. הם עושים מבצעים לנשים בהיריון או אמהות. 4,800 שקל לחודש, איזה אחוז זה מהשכר? בערך 20%. אז אם שכר הדירה שלכם מהווה רק 20% מהמשכורת, אפשר לחיות לא רע, לא? בהחלט, אנחנו חוסכים פה סכומים די יפים. והתנאים הם משהו שזוג הווטרינרים שלנו מהמרכז רק יכול לחלום עליו. פה זה ברור מאליו שהחברה מנהלת אחראית להכל, גם לשפץ את הדירה אחרי שנעזוב. מה זאת אומרת? כשאתם עוזבים את הדירה, אתם לא צריכים לסייד על חשבונכם, לתקן ליקויים? לא, ממש לא, כי הדירות ביפן מאוד מוקפדות ומתוקתקות, ולא נראה לי שהם ישמחו על בן אדם פרטי שיעשה את זה. נראה לי הגיוני שהם יעשו את זה. במילים אחרות, את מה שקל לזכור בטוקיו, העיר המאוכלסת ביותר בעולם, אין שום סיכוי להשיג במרכז ישראל. ובכלל, כשמשווים את מדינת ישראל לכל מדינה מערבית אחרת, מיפן ועד לארצות הברית, מבריטניה ועד לאוסטרליה, אין דרך עדינה יותר לומר את זה. מדינת ישראל היא המדינה היחידה שמפקירה את שוכרי הדירות בה כמעט לחלוטין ולאורך שנים ארוכות. מה הבעיות העיקריות בשוק השכירות בישראל היום? אין דירות להשכרה לטווח ארוך. משלוש שנים ומעלה, ואין מספיק דירות להשכרה במחיר שפוי, שנגדיר אותו כ-30% שליש מההכנסה של הסוחר. יש אינטרס למדינה שעדיין השוק הזה ילך ויפרח, מחירי השכירות יאמירו, מהרגע שמחיר השכירות עובר את תקרת המס הוא כבר ממוסה, המדינה גם מרוויחה מזה. העיקר להוריד את מחירי הדיור. כבר שנים שמדברים פה על משבר הדיור ועל הסיכוי הנמוך של זוגות צעירים לקנות דירה. ההבטחות לשינוי המצב לא חסר. אני רוצה לנצח את משבר הדיור. המחירים רק מזנקים ומזנקים, ולכן יותר משני מיליון איש, כמעט שליש מתושבי מדינת ישראל, נאלצים לגור בסחירות. ילידי שנות ה-80 נקראים Generation Rent. דור הסוחרים, כמות האנשים שגרים בסחירות עלתה משמעותית. הזוגות הצעירים מתקשים מאוד להגיע להון עצמי דרוש כדי לקנות דירה בעצמם, ואז אותם זוגות צעירים נשארים בשוק הסחירות הרבה יותר זמן ולא מצליחים לחסוך בעצמם. כתוצאה מזה יש לנו בעצם העברה של משאבים מהדור הצעיר לדור המבוגר, העברה של משאבים מהעניים לעשירים. אם פעם היו קונים דירה בגיל 25, היום אין ספק שהגיל לרכישת דירה התרחק מאוד. כן, אנחנו מסתכלים מגיל 60 עד 75 פלוס, זה הטווח שבו בעשור האחרון יותר ישראלים הפכו לבעלי דירות. נכון. תהיה לי דירה בגיל 60? לזכור דירה זה לא בהכרח דבר רע. במדינות רבות זו נחשבת לשיטת הדיור השכיחה והמועדפת. רק שבמדינות האלה, החוק דואג לסוחרי הדירות ומבטיח את הזכויות שלהם, ואילו כאן, לאף אחד לא אכפת. נושא הרגולציה בישראל נמצא במקום לא משהו. אנחנו אחד לפני הסוף. כלומר, מבחינת יחסי סוחר מזכיר וההסדרה שלהם דרך החוק, אנחנו בתחתית. הבעיה העיקרית היא מה שנקרא בכלכלה אסימטריה. הבדל עצום בין הסוחר והמזכיר. יש פער כוחות מובנה, שהמזכיר הוא בעל המאה, בעל הדעה, והוא מנסח את ההסכם, הוא בא לסוחר, הוא אומר לו, take it or leave it. זה מתחיל כמובן במחירי השכירות. כל בעל דירה רשאי לקבוע את המחיר שנראה לו, ולהעלות אותו מתי ואיך שבא לו. הייתי במקומות, את מגיעה, את אומרת, טוב, זה סכום שהוא קצת גבוה לי, אבל בוא נלך לראות, ואת רואה חורבות. הוא צריך לשלם לי את הסכום הזה כדי שאני אגור שם.
היה באמת מקום שהיה על צומת ראשית עם שני מוסכים. כל הבית מתקלף, כאילו, באמת, אני צילמתי לו את זה, כי זה היה אבסורד, זה היה גם איזה 4.5, הם ביקשו. ואת שואלת אותו, אוקיי, ולסייד נגיד, לצבוע, לסדר את הכיור, לא, ככה אני נותנת. את מה ששיר ושי למדו היטב בחודשים האחרונים, ניקול, עולה חדשה מצרפת, הולכת להפנים עכשיו, במסגרת השיעור הראשון שלה בשוק השכירות הישראלי. זו הדירת 5 חדרים, היא ריקה. הבת קרן מלווה אותה במסע המתיש לחיפוש דירה להשכרה בתקציב סביר. יש פה ענף מזרחי, שתי חלונות, הדירה מאוד מאוד מוארת. ניקול בת 68, פנסיונרת טריה. עד היום התגוררה בדירה שכורה בשכונה מבוקשת של פריז. אחרי שפרשה מהעבודה, החליטה שהגיע הזמן להגשים את החלום הציוני ולעבור לגור בארץ. והיא מחפשת דירה להשכרה בנתניה, שתאפשר לה להיות קרובה לביתה ולנכדים. רק שמהר מאוד היא מגלה שמה שניתן היה להשיג בעיר האורות, אין שום סיכוי שתוכל להרשות לעצמה בנתניה. במיוחד לאור העובדה ששם בונים בשנים האחרונות רק דירות 4 ו-5 חדרים שעולות בהתאם. בעל הדירה דורש 5,200 שקלים. מחירים עלו הרבה הרבה. נכון. זו המציאות לצערי הרב, אבל... מה לעשות? זה מה יש. כמה שילמתם בצרפת על דירה באזור פריז? זה היה שווה... הייתה לה 120 מטר, הגודל. והיא שילמה 3,500... 3,500 שקלים ל-120 מטרים באזור פריז, ופה בנתניה על דירה יותר קטנה מ-5,000, על אותה פנסיה. כן. אז איך תסתדרי? יש לנו ילדים שעוזרים, זה ככה. אתם עוזרים? חייבים, זה ככה. המחיר ההתחלתי הוא רק חלק מהבעיה. בעיה גדולה אפילו יותר היא העובדה שבעלי דירות רבים מנצלים את היותם של הסוחרים קהל שבוי, שמעבר דירה כרוך עבורו בהוצאות גדולות ובאי נוחות, כדי להעלות את המחירים מדי שנה. בסוף השנה, בעל הבית, בטקס הרגיל, מסביר לך שהוא מעלה את שכר הדירה, ואת עושה את החישוב של מה יעלה לי יותר, לשלם את העוד 200-300 שקל בחודש, או לעבור עכשיו דירה ולחפש במקום אחר, ואולי אני לא אמצא באותו מחיר, עם כל העלויות שכרוכות גם במעבר דירה. גם עורך הדין אלונה בלה, שמייצג סוחרים ומזכירים, מכיר את זה היטב. השוק הוא פרוץ. בעל דירה, נכון להיום, יכול לייקר כאהבת נפשו. לא פעם אחת ופעמיים ראיתי ייקור של למעלה מ-10% לשנה. ופשוט המזכיר בא ואומר לדייר, אתה רוצה את זה, בבקשה, אתה לא רוצה, יש אחרים בתור שמחכים, וזהו. והחוק לא מגביל אותו בעניין הזה. החוק לא מגביל בארץ. בעולם זה אחרת לגמרי. תשאלו למשל את רחל צקלר, ישראלית שעברה לפני כמה שנים לטורונטו, ועוסקת שם בתיווך נדלן. את יכולה להעריך לי כמה בעשור האחרון התייקרה השכירות בקנדה? לא הרבה, השכירויות נמצאות פה בפיקוח. הוא יכול לעלות רק בהתאם לחוק. בדרך כלל קצת האינפלציה, וזה לא משהו שהוא פרוץ. וואו, זאת אומרת, אתה לא יכול להחליט שהיום לקחת $1,500 ובשנה הבאה אתה מעלה ל-1,700. לא. אם נסתכל על המחיר הראשוני שבעל הדירה יכול לדרוש תמורת הדירה, הוא יכול לקבוע איזה סכום שבא לו? הוא יכול לקבוע איזה סכום שבא לו, אבל השוק הוא מאוד גלוי, הוא מאוד חשוף פה. יש תוכנה שנקראת MLS, וכל הדירות נמצאות שם. אם אני אראה באותו בניין, 5 דירות ב-1,500 ואחד ב-1,800, אני לא אלך לראות את הדירה של 1,800. מה, זאת אומרת, יש אתר שבו מופיעים כל מחירי השכירויות בכל דירה שמוזכרת? כל היצע כרגע שיש בשוק הוא חשוף לכולם. אני כאזרח יכולה לראות את זה, אני יכולה לראות כמה הוא הזכיר אותה שנה שעברה. אני יכולה לראות שאם שנה שעברה הוא הזכיר אותה ב-1,200 או 1,500, יש לי את כל המידע הזה. סתיו שפיר הייתה ממובילות מחאת הדיור של 2011. קיץ שבו צעירים רבים עברו לאוהלים, אחרי שלא יכלו להרשות לעצמם יותר את מחירי השכירות. מאז שהפכה לחברת כנסת, היא ניסתה לקדם הצעת חוק לשכירות הוגנת, שאחד האלמנטים המרכזיים בה היה הקמת מאגר מידע, כמו זה שקיים בקנדה ובמדינות רבות נוספות. חלק מהצעת החוק הייתה למשל להקים רשם שכירויות. כלומר, מודל מאוד מאוד פשוט, שכל מזכיר וכל סוחר יצטרכו להעלות את החוזה שלהם לאינטרנט, וככה המדינה תדע מי מזכיר את הדירה באופן הוגן, מה העלויות של הדירות, את עדי איפה עלו מחירים.
ההצעה להקמת מאגר מידע כזה בארץ נפלה ונשמטה מהצעת החוק לסחירות הוגנת שאישרה לאחרונה הממשלה. שפיר גילתה שהממשלה לא רק שמתנגדת למהלך, היא אפילו לא מחזיקה במידע הזה בעצמה. הם מתבססים על סקר שהם עשו בפעם האחרונה לפני 6 שנים, שנכללו בו 500 חוזים בסך הכל, וזה כל המידע שמשרד האוצר מתבסס עליו כשהוא מנסה לקבוע מדיניות. המחיר הוא כמובן לא המצוקה היחידה של סוחרי הדירות. המזכירים מנצלים את הביקוש הגדול כדי להעלות דרישות שונות ומשונות. מה התנאים? 20,000 שקל ערבות בנקאית. 20,000? כן. 20,000 שקל ככה בערבות בנקאית שהיא לא יכולה להשתמש בהן, זה המון. זה מה שהוא רוצה, ערבות בנקאית או מזומן או צ'ק בנקאי או... בצרפת זה אסור לבקש יותר מחודש אחד. מעולה. חבל שאנחנו לא בצרפת. כן, חבל מאוד. בהיבט הזה יש לנו דווקא סוג של חדשות מעודדות חלקית. בעקבות הצעות החוק של סתיו שפיר ושל חבר הכנסת רועי פולקמן, החליטה לאחרונה הממשלה לאמץ שינוי בחוק. השינוי מגביל את גובה הערבות כך שתעמוד לכל היותר על שליש משכר הדירה עבור שליש מהתקופה, ותחייב את בעל הדירה לתקן ליקויים בנכס. אבל הצעת החוק הזו לא תגן על הסוחרים משלל דרישות נוספות. התשלומים לסחירות זה כל חודש? לא, כל רבעון. כל 3 חודשים. זה, בשבילה זה מאוד קשה. היא מקבלת את הפנסיה שלה מצרפת, אבל זה כל חודש. היא לא יכולה להתחייב מראש 3 חודשים. זה המון כסף בשבילה. לבחירה היא יכולה להתמקח? לא, לא. לצערי, המאוד רב, ממש לא. את פוגשת המון בעלי דירות, הדרישות שלהם הגיוניות? ככה מתנהל השוק, כמו שוק בכלכלה חופשית. אי אפשר היום לכפות על בעל דירה איזה ערבויות הוא ירצה. זה בהחלט משהו שהוא סביר ומתקבל על הדעת. זה נורא נורא מרגיז אותי, אני חייבת להגיד לך, כי לדרוש ממישהו, להעביר לו תשלום חצי שנה, שנה מראש את כל הכסף, זה אומר שבעצם בעל הדירה משחק בכסף של הסוחר. הוא לוקח את הכסף שלו, הוא יכול להשקיע אותו בזמן שהוא מרוקן את הסוחר. אוקיי, אז זו התשובה שמתקבלת היום מבעלי הדירות. אם אין להם כסף לשלם לי את ה-X הזה שאני מבקש, אז אני לא רוצה אותם כדיירים. אני יכולה לספר שלפני חודשיים בערך היינו מאוד מאוד קרובים לסגור על דירה שמאוד מצא חן בעינינו. ואז הגיע השלב של חוזה, והיו שם סעיפים ברמה של אם אתם רוצים לתלות תמונות, הבעל דירה צריך לתת אישור. רצו שטר חוב על 70,000 שקל. כשיוצאים מהבית, אז צריך להגיע גם צבא וגם סייד מקצועיים שהבעלי דירה צריכים לאשר. מה הדברים העיקריים שעוברים עלייך, או שאת רואה בכל פעם שאת הולכת לחפש דירה? מערבויות של 10,000 שקלים במזומן, שהמזכיר יכול פשוט להשתמש במתי שהוא רק רוצה, מסוחרי דירות שגילו, כשפתאום התקלקלה הצנרת, שהם נדרשים לתקן את הצנרת בכל הבניין, פשוט ככה. כדי לטפל בבעיות האלה, בעולם קיימים 2 פתרונות. הראשון הוא חוזה סחירות אחיד שנקבע על ידי הגופים הממשלתיים ומבטיח הגינות לשני הצדדים. מורן מתגוררת בשנים האחרונות בלב מנהטן, אחרי שעברה לשם יחד עם משפחתה מפתח תקווה. כשהגיעה לעיר הגדולה, היא גילתה שאפילו בבירת הנדלן של העולם, לבעלי הדירות אין את הכוח להכניס סעיפים שונים ומשונים לחוזה. אתם גרים בסחירות במנהטן? אכן כן. ובפתח תקווה? גם. ויש הבדל? כן, מאוד שונה. מה ההבדלים? התהליכים פה הרבה יותר מאורגנים ומסודרים. החוזים הם סטנדרטיים, הם מאוד ארוכים ומפורטים, אין מקום לאזורים מפורזים, לעומת הארץ ששם זה נושא כזה פתוח. במרבית המדינות והמתוקנות נגדיר, למשל באנגליה וקנדה וכדומה, יש חוזה סחירות מצוי, ששם אי אפשר לשנות אותו. המחוקק יתערב ברזולוציה הקטנה ביותר לצורך ההגנה והוודאות המשפטית, וזה ההסכם, as is. הפתרון השני הוא בית דין לענייני סחירות, שאליו יכולים לפנות גם דיירים וגם בעלי בתים, בכל פעם שהם נתקלים בבעיה, ולקבל מענה מהיר. למשל, אם החימום לא עובד, ובעל הנכס לא מוכן לתקן. דייר יכול לתת לו התראה, ואם בעל הנכס לא מטפל בזה, הוא יכול לפנות ל-Tenant Landlord Act. זה הגוף שמאגד את הזכויות של הסוחרים והמזכירים. זה כמו בית משפט. זאת אומרת, זה לא שאם החימום לא עובד ובעל הדירה אומר, לא מתקן לך, אם את רוצה תעזבי, אין דבר כזה. אין דבר כזה. במידה והוא לא מטפל, הם מפעילים עליו סנקציות.
זאת אומרת, יש להם המון המון כוח להפעיל כנגד בעל הנכס שהוא יפעל. זה אומר שבמקרה של סכסוכים יש מקום נוח וזול ומהיר לפנות אליו וליישב אותם, זה אומר שהזכויות של שני הצדים מוגנים. ואצלנו, כרגיל, לא ממהרים לשום מקום, ובמקום לקבל החלטות, מקימים ועדות. בממשלה בוחנים כעת את האפשרות להקים ועדה שתבדוק האם יש צורך בהרכאה שיפוטית בענייני דיור. במילים אחרות, אל תצפו לפתרון כזה בעתיד הקרוב. בעיה נוספת, ואפילו חמורה יותר, שמטרידה את סוחרי הדירות בארץ, היא היציבות. ההכרח לעבור דירה כל כמה שנים, ויחד איתה להעתיק את כל החיים. תקופת השכירות הממוצעת היא 3.5 שנים, ואורך חוזה ממוצע, 1.5 שנים. מה שאומר, ביטחון מאוד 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 נמוך. אנשים עוברים דירה כמעט כל שנה לפי ההיגיון הזה. וצריך לקחת בחשבון שמעבר דירה זה עלות. בהוצאות. למה לדעתך בישראל אין שכירות ארוכת טווח? מכיוון שזה שוק חופשי, האינטרס של המשכיר הוא לעשות חוזה לטווח יחסית קצר, כיוון שאז הוא יכול להרים את המחירים כל הזמן. אבל ככה אי אפשר לבנות חיים, אי אפשר לעבור בית ספר כל שנה, אי אפשר לשנות חברים כל שנה, אי אפשר לשנות מקום עבודה כל שנה. הדיור צריך להיות גם מתאים לאורך החיים של הבני אדם. לניקול, שהתגוררה למעלה מ-40 שנה באותה דירה שכורה בפריז, כל זה נשמע תמוע. ניקול, את חיית תמיד בשכירות, נכון? נכון, באותה דירה... כן, סנקו. 45 שנים באותה דירה. 45 שנה בשכירות? כן, היה חדש חדש, היא הייתה בהיריון של אח שלי, ו-45 שנים שמה עד שעלינו בארץ. ובכמה עלה המחיר ב-45 שנים? זה לא כמו פה, בעל הבית שעושה מה שהוא רוצה. יש מדד, אבל זה לא הרבה, זה לא המון כסף. יש חוקים. כל החוקים בצרפת זה לא בצד של הבעלי בית, זה בצד של הדיירים. 45 שנה באותה דירה שכורה. היו לי דירות ששכרתי שלא החזקתי בהם 45 יום. אני מתערבת איתך שחצי מהשוכרים בישראל לא מחזיקים 45 חודשים באותה דירה. תכף אני אראה לך מישהו שגר בדירה שלו אפילו הרבה יותר מזה, אבל הוא נכנס לדירה שלו בתקופה שלמדינה עוד היה אכפת מסוחרי הדירות, וזה היה לפני הרבה מאוד שנים. עושים הפסקה קצרה ומיד אחריה. תראי, רצפת פרקט, הכל כן. הפתרונות האלטרנטיביים, איך שוכרים דירה ב-400 שקלים בלב תל אביב? בעלת הדירה, באיזשהו שלב ניסתה לפנות אתכם? היא לא יכולה סתם ככה להגיד אתם מפונים. יש חצר מאוד מאוד גדולה. יאו! יש חצר. המשפחות ברות המזל ששוכרות דירה חלומית במחיר שלא משתנה. זה הדירה הכי גדולה שאני אי פעם אגור בה בחיי. ואיך זה ייתכן שהממשלה משוכנעת שהיא פתרה את מצוקת השכירות? באיזו נקודה אפשר יהיה להגיד שוק השכירות בישראל עבר שינוי משמעותי? הנקודת חלפה. כבר חוזרות. תודה שחזרתם אלינו לעשות חשבון, אנחנו ממשיכות עם תחקיר השכירות. תכף נמשיך לבחון עוד כמה פתרונות מהעולם, אבל גם מכאן. מתברר שבעבר גם ישראל דאגה לסוחרי הדירות שלה. אנחנו כבר קצת הספקנו לשכוח, תכף נזכיר לכם ונראה לכם דירה במרכז תל אביב שסוחרים רק ב-400 שקל לחודש, ואנחנו לא מדברים על איזו חורבה, עוד מעט תבינו. וגם נראה לכם משפחות ששוכרות דירה של 120 מטר רבוע באזור מאוד מבוקש, ב-3,000 שקלים בחודש בלבד, ולא, המדינה לא אחראית לזה למרבה הצער, יש כאלה שהחליטו לפעול במקומה. הנה החלק השני של התחקיר. עזבנו את קרן וניקול, עולות חדשות מפריז, בשיעור הראשון שלהם על הפער בין שוק השכירות בצרפת לזה שבישראל, שהותיר אותן עמומות. זה לא כמו פה, בעל הבית שעושה מה שהוא רוצה. כל החוקים בצרפת זה לא בצד של הבעלי בית, זה בצד של הדיירים. גם בקנדה מצאו דרכים להבטיח יציבות לסוחרים. אתה יכול לפנות דייר אם הדייר לא משלם. כן. אם הוא עשה איזשהו נזק לדירה, או שאתה עובר לגור בנכס. אבל להחליף דייר בדייר, בגלל שאתה מקבל יותר כסף, אתה לא יכול. וברגע שאתה עושה משהו כזה שהוא בניגוד לחוק, ובעל הנכס ישלם פיצוי כספי משמעותי, יהיה לו הרשאה. וגם בטוקיו יש פתרונות דומים. בעיקרון החוזה הוא מתחדש מעצמו כל שנה. זאת אומרת, אנחנו פה כל עוד נרצה, המחיר של השכירות לא משתנה. למשך 5 שנים. יש לנו את האפשרות גם לעזוב מתי שנרצה, כל עוד ניתן התראה מוקדמת של שבועיים. ואילו כאן, הצעת החוק שהמדינה אישרה לאחרונה לא כוללת אף אחד מהפתרונות הללו, אלא רק תמריץ צנוע ומוגבל לבעלי דירות שיציעו חוזים ארוכי טווח. סבסוד של ביטוח הדירה.
במציאות שבה אפשר להקפיץ מחירי שכירות מדי שנה, ספק אם ההנחה הזו בכלל תשתלם להם. בעבר היו כאן פתרונות מרחיקי לכת הרבה יותר. מדינת ישראל הצעירה והענייה דאגה בתחילת דרכה שלכל אחד מההורים או הסבים שלנו תהיה קורת גג יציבה וארוכת טווח, בתקופה שבה מחירי הדיור היו נמוכים משמעותית. לאלה שלא היה כסף לקנות, המדינה אפשרה לשכור דירה בדמי מפתח. אני סיווה, נעים מאוד. נעים, גדעון, אשתי נינה. אחלה דירה, אפשר לראות אותה? בבקשה. בבקשה. גדעון ונינה שטיינר מתגוררים בדירה כזאת בלב ליבה של תל אביב. מטר מסדרות רוטשילד ומכיכר הבימה. כבר 56 שנים. אתם לא תאמינו כמה הם משלמים עליה. מה זה דמי מפתח? הממשלה אישרה לבנות על גגות הבתים להוסיף דירות קטנות לקציני צהל שיצאו ממלחמת השחרור. השקענו בה, תראי, רצפת פרקט, הכל, כן. יש פסנתר כנף בתוך הבית? לא אחד, היו פה שני פסנתרים. כמה שנים אתם כבר פה? 56 שנה. 56 שנה? כן. ואפשר, סליחה, להיכנס לכיס ולשאול כמה כסף אתם משלמים מדי חודש? אנחנו משלמים 440 שקל לחודש שכר דירה. 440 שקל? זה הכל. תגידו רגע, בעלת הדירה, באיזשהו שלב ניסתה לפנות אתכם? היה פה אינטרס לעשות איזו יזמות נדלן, כמו שקורה בהרבה מקומות? לא, לא יכולה סתם ככה להגיד, אתם מפונים. זה הפלוס הגדול שאני מוגן פה, כמובן, ושכר הדירה המזערי, בוא נודה על האמת. המזערי הזה, כן. מזערי. אתם יודעים שזה חלום. בוודאי שאנחנו יודעים, בייחוד שאחת הבנות שלנו משלמת סכום מאוד גבוה. כן, זה 6,000 שקל לחודש. אני עוזר בכמה אלפים לשכר הדירה שלה. שילמת איזה סכום ראשוני כדי לרכוש את הזכות לדמי מפתח? אני הרווחתי אז ברוטו משכורת 275 לירות בפילהרמונית, וזה עלה 7,000 לירות. בתרגום למונחים של היום, מדובר בסכום התחלתי שווה בערך לקצת יותר מ-150 אלף שקלים. ויש לכם דירה לכל החיים במרכז תל אביב, בשכר דירה חודשי שעולה פחות מארוחה זוגית במסעדה באזור. ולא רק זה, את התענוג הזה יכול גדעון להעביר באופן תיאורטי גם לדור הבא. החוק מאפשר למסור את זה בירושה, אבל התנאי הוא שהבן או הבת יגורו איתך חצי שנה אחרונה לחיים שלך. אתה יודע, למי שמסתכל מהצד, זה נראה שזכית בפיס עם הדירה הזאת בדמי מפתח. איך זה קרה לך? לא זכינו, אנחנו בדקנו עם מודעה בעיתון, ואז היו הרבה מודעות. אני כל שדרות רוטשילד הייתה בדמי מפתח. אז דמי מפתח כבר נחשבת לשיטה קצת ארכאית גם בעולם, והיא אומנם טובה לסוחרים, אבל רעה מאוד לבעלי הדירות. ובכל זאת, יש פתרונות נוספים שהמדינה יכולה לאמץ כדי לדאוג לזוגות צעירים. למשל, להקים פרויקטים גדולים שמיועדים להשכרה ארוכת טווח. הממשלה צריכה לבנות עשרות אלפי דירות להשכרה, לכל דכפין, לא למסכנים, לכל דכפין, כאשר הסוחר יוכל לגור בה כמה שהוא רוצה. ואז ניטרלנו קודם כל את הבעיה הכי חמורה בשוק, וזה שאין אפשרות לגור לטווח ארוך, אי אפשר לתכנן חיים. אתה מציע שהמדינה תממן את הדיור להשכרה? זה אומר בעצם שהמדינה תוציא כסף מהתקציב שלה. הממשלה לא חייבת לבנות בעצמה. הממשלה תקצה שטחים עצומים, ויש לה, בשדה דוב, במקום לבנות לכל דכפין, שיבנו דירות להשכרה. בכפר סירקין, במקום לבנות על הקרקע הזאת דירות להשכרה, נתנו את זה, כמובן, הולכים למכור את זה לכל המרבה במחיר, ודוחפים את המחירים למעלה כל הזמן. הרעיון הזה לא מופרך, הוא קיים בכל העולם. למשל בניו יורק, שם יש עשרות אלפי בניינים שמיועדים אך ורק להשכרה. הממשל מקצה את השטח למטרות האלה ליזמים פרטיים, שמקימים ומזכירים את הדירות, והן מתוחזקות באופן קבוע על ידי חברות ניהול. גם הדירה שבה מתגוררת מורן היא כזו. בדרך כלל האינטראקציה בארץ היא מול בעלי הדירה, ופה זה מול חברות ניהול. זה בא לידי ביטוי בעיקר בתקלות. כשמשהו קורה כאן, אני פשוט פותחת קריאה באינטרנט של חברת הניהול, הבעיה מטופלת. לעומת הארץ, שיש את המושג הזה שנקרא בלי סביר. עכשיו, מה שעושות הרבה חברות ניהול, כיוון שהן רוצות לשמר אותך כסוחרת טובה, הם בדרך כלל משאירים את גובה השכירות כמו שהוא. ויש להם עוד איזה טריק, החודש ה-13 הוא חינם.
בארצות הברית כמעט כל דירה חמישית היא בבעלות חברות כאלה. בבריטניה מדובר על רבע מהדירות. בהולנד המספרים מגיעים כבר קרוב ל-40%, ובשוודיה או אוסטריה כמעט כל הדירות הן כאלה. אבל לא צריך להרחיק עד לשם, מספיק להגיע לשכונת שפירה בדרום תל אביב כדי להיווכח שזה אפשרי. מה זה המקום הזה פה? זה המתחם של הדיור בר השגה של עיריית תל אביב, שאני גר בו, אני ועוד 69 משפחות. וזה מתנה. מקסים פה. נכון, מאוד מקסים. פרויקט גני שפירה הוא למרבה הצער פרויקט יוצא דופן בארץ, שמנסה לעשות את מה שהמדינה לא עשתה. לאפשר לזוגות צעירים דירה להשכרה בתנאים ובמחירים הוגנים. כולם פה הם משפחות צעירות, שזה אומר שיש מלא מלא ילדים צעירים בערך באותו גיל. אנחנו, אשתי היקרה בהיריון, אז אנחנו עוד מעט מצטרפים לעניין הזה. יש פה תחושה של קהילה, כי אני רואה המון אנשים מסתובבים, נפגשים, מדברים. כן, גם אנשים מחליפים רהיטים אחד מהשני, גם ספרים, גם דברים לתינוקות. יש גינה ענקית. ויש מתנס, ויש בית ספר, ויש שבט צופים, ויש גני ילדים. לפני שנתיים בערך הייתה הגרלה של עיריית תל אביב, שאני ואשתי היקרה השתתפנו בה, וזכינו בהגרלה. קיבלנו דירה לתקופה של 5 שנים, בשכר דירה שבעצם לא משתנה, שהוא נשאר זהה לתקופה של 5 שנים. ומה השטח של הדירה? דירה מאוד גדולה, היא 112 מטר רבוע בערך. 112 מטרים בתל אביב? זה הדירה חדש מהניילונים. הכי גדולה שאני אי פעם אגור בה בחיי. אני לא חושב שאני אי פעם מגיע לכזה דבר. טוב, אז ברוכה הבאה לביתנו הקאט. הרבה בית. המון, המון בית, למען האמת. זה תענוג. כן, קיבלנו אותו ככה, עם מטבח, עם מקלחת, עם אמבטיה, עם הכל. הפרויקט הזה שהקימה ויזמה עיריית תל אביב הוא באמת דוגמה נהדרת, אבל למרבה הצער הוא טיפה קטנה בים. יש חצר מאוד מאוד גדולה. יאו, יש חצר. ראשית, הוא נותן מענה לפחות מ-70 משפחות. ושנית, בגלל שמדובר בפרויקט מבוקש מאוד, יש לכם יחידת הורים. כן. השכירות שמוגבלת ל5 שנים בלבד, לא בדיוק ארוך טווח. פה יש חדר שהוא מאוד מאוד מבולגן, אבל זה החדר שנה השני, וזה אמור להיות של, כמו שאת רואה, שמלא דברים לתינוקת שעוד מעט תגיע. כמה אתם משלמים פה שכירות? אנחנו משלמים 3,200 שקל כשכר דירה. 3,200 שקל, זה הכל? כן. מה תעשו שיסתיימו 5 השנים ותצטרכו לעזוב? זה שיח שנמצא כל הזמן פה אצל כל הדיירים. יהיה נורא עצוב לעזוב כזה בית, אבל אנחנו נחפש בית. אני מאוד מקווה שנצליח באזור המרכז. פה בשפירה אני לא חושב שנוכל לגור, כי השכר דירה פה רק עולה, ואני לא, חברים שלי לא מצליחים למצוא פה דירות, וזה די מסובך. אבל אנחנו נחזור חזרה לתוך המערבולת של שוק הדירות הישראלי. כולנו, ממש מהדקה שנכנסנו, רק חושבים על מה יקרה ביום שאחרי, כי הילדים מן הסתם הולכים פה לגנים, ולבתי ספר, ולתנועות נוער. אז באמת להתנתק מהדבר הזה, זה לא דבר פשוט. את הפרויקט בשכונת שפירה הקימה כאמור עיריית תל אביב, שהחליטה לקדם אותו אחרי שהבינה שהמדינה לא מספקת פתרונות משלה. יכול להיות שהמהלך הזה תרם לעובדה שלאחרונה בכל זאת משהו משתנה. במשרד האוצר הכריזו השנה על תוכנית דומה, דירה להשכיר קוראים לה, תוכנית שאמורה לספק דירות כאלה בהיקפים גדולים יותר, אבל ממש לא גדולים מספיק. הממשלה הקימה חברה ממשלתית לקידום פרויקטים של שכירות ארוכת טווח. 4 מכרזים בארץ כבר יצאו, מכרזים נוספים צפויים לצאת. נקבע יעד בקבינט הדיור ליותר מ-2,000 יחידות דיור שישווקו השנה בשיטה הזאת. כמה דירות להשכרה יש בישראל היום? 600,000. 2,000 חלקי 600,000 זה כלום, זה 7%. אנחנו משוכנעים שזה יתפשט כמו אש בשדה קוצים. הבעיה היא שזה ייקח עוד די הרבה זמן, מה אנחנו אמורים לעשות עד אז? קשה לי לומר לך, אני אומר לך את הדבר הבא. אנחנו עושים הכל כדי שזה יקרה מהר, כאן ועכשיו. אז בעצם הדור שלי אבוד. בימינו אנחנו לא נזכה ליהנות מסחירות מפוקחת, ארוכת טווח. אני לא יודע להגדיר אבוד ולא, כולנו נמצאים באותו מקום. אני לא במקום של לייצר אמירות מן הסוג הזה. אני חושב שאת משוכנעת ביחד איתי שהממשלה לא חוסכת במאמצים להתמודד עם הבעיה. אני חושבת שהממשלה דווקא כן חוסכת במאמצים. אלמלא היא הייתה חוסכת במאמצים, לא היינו מגיעים למצב שבו אנחנו נמצאים היום. אז אני אומר לך שהממשלה לא חוסכת במאמצים. אם אנחנו מסתכלים קדימה, באיזו נקודה בזמן לדעתך אפשר יהיה להגיד שוק השכירות בישראל עבר שינוי משמעותי? הנקודת חלפה. הקמתה של חברת דירה להשכיר. את יודעת, זה מדהים.
הוא חזר על זה כמו תקליט שבור. מאיפה שאת לא מנסה לאגף את נציג משרד האוצר לגבי נושא השכירות, שוב ושוב הוא חוזר על פתרון הפלאים הזה, שיהיה רלוונטי אולי ל-2,000 משפחות במקרה הטוב, אלוהים יודע מתי, וזהו, בזה סיימנו את הבעיה של השכירות בישראל. את יודעת מה, הוא רק שכח להגיד לך. מה? שברגע שנכנס שר האוצר החדש, משה כחלון, למשרד האוצר, הוא בעצם זנח את התוכניות של קודמו לבניית שוק שכירות ממוסד, ומתמקד בדיור למשתכן, שזה בעצם קנייה של דירות, אז לא בונים פה שוק שכירות. כן, כנראה שזו הולכת להיות בעיה. מכיוון שלמדינה אין מה לסמוך, אז בעמוד הפייסבוק שלנו ריכזנו לכם טיפים לסוחרי הדירות, מה צריך לדרוש שיהיה בחוזה ולמה אסור בשום פנים ואופן להסכים. עושים הפסקה קצרה ומיד אחריה. למה עודפת הממשלה את הניסיונות לפקח על שכר הדירה בארץ? בגלל התנגדות עזה של משרד האוצר, שום דבר לא התקבל. ולמה כל כך קשה לקבל מהשרים שמתנגדים לכך תשובות? אני מחפשת אותה בנוגע לרעיון שביקשנו לעשות על ההתנגדות שלה לרגולציה על שכירות. אם הדוברת לא אישרה, זה על דעת הצבא. כאן גרים בכיף? כאן גרים בכיף. ובדיוק קיבלנו את התמונות של החתונה. וגם הצעירים שחזרו לגור אצל ההורים פשוט כי אין ברירה אחרת. אתה אופטימי שהתוכנית שלכם תצליח? יכול להיות שאולי אני לא אצליח להגיע למה שאני רוצה. לא אופטימית וגם מאוד מאוד כועסת. כבר חוזרות. חזרנו לחלק השלישי והאחרון של תחקיר השכירות. כבר הבנו שמהמדינה לא עומד להיות איזשהו פתרון, לא באמת דואגים לסוחרים. איזה פתרון אלטרנטיבי חלק מהסוחרים מצאו? הנה. באיזו נקודה בזמן לדעתך אפשר יהיה להגיד שוק השכירות בישראל עבר שינוי משמעותי? הנקודת חלפה. הקמתה של חברת דירה להשכיר. כמה דירות להשכרה יש בישראל היום? 600,000. 2,000 חלקי 600,000 זה כלום, זה 7%. אנחנו משוכנעים שזה יתפשט כמו אש בשדה קוצים. אז מבחינת משרד האוצר כבר ניצחנו. זהו, פתרנו את מצוקת השכירות, והכל בזכות תוכנית אחת שאפילו עדיין לא יצאה אל הפועל, וכוללת בקושי 2,000 דירות. מלבד זאת, עד היום הממשלות השונות הדפו את הניסיונות להנהיג פיקוח אמיתי על מחירי השכירות, או להגביל אותם. 1999, חבר הכנסת אמיר פרץ ניסה להגביל את מחיר השכירות, זה לא צלח. חברי הכנסת שלי יחימוביץ' וכרמל שמה, בשנת 2010, ניסו ליצור חוק זכויות הסוחר והמזכיר, וגם זה לא צלח בגלל התנגדות עזה של משרד האוצר. וגם בכנסת הנוכחית האחרונה, מ-2015, חברת הכנסת סתיו שפיר וחוק זכירות הוגנת, ונכון לעכשיו, שום דבר לא התקבל. בכל פעם זה נתקע, כי מישהו מנסה פתאום לשים מקלות בגלגלים. במקרה הזה, זו שרת המשפטים הנוכחית, שמאוד מתנגדת אידיאולוגית להצעה, פשוט מתנגדת לרגולציה, כל סוג של רגולציה, שזה בפני עצמו אבסורד לחלוטין. יש רגולציה טובה, יש רגולציה לא טובה. צריך להחליט מה הדבר הנכון. ובגלל זה הדבר הזה תקוע כרגע. אפשר לקדם אותו. גם בכנסת הנוכחית אין עדיין בשורה גדולה. שרת המשפטים איילת שקד אמנם החליטה לאחרונה, אחרי יותר משנתיים של עיכובים, לקדם הצעת חוק לסחירות הוגנת. אבל הגרסה שאישרה הממשלה מצומצמת מאוד ומחבירה לעומת הדוגמאות שראינו מהעולם. היא כוללת הסדרה של יחסי סוחר מזכיר ותחייב התראה של 3 חודשים לפני פינוי דייר והגבלת גובה הערבות. אבל בהצעה של הממשלה אין כל הגבלה על גובה שכר הדירה או על השיעור שבו מותר להעלות אותו, משום ששקד מתנגדת לכך בתוקף. שרת המשפטים, אגב, רכשה לאחרונה וילה ב7 מיליון שקלים בצפון תל אביב, כך שגובה שכר הדירה כנראה פחות מטריד אותה. ביקשנו לראיין אותה ולהבין את הסיבות להתנגדותה, זה לא כל כך הלך. שלום, מדברת לי נוי בר גפן, אני לא הגעתי לאיילת? אני מחפשת אותה בנוגע לראיון שביקשנו לעשות על ההתנגדות שלה לרגולציה על שכירות. ניסינו, הדוברת דיברה עם ההפקה שלנו ולא אישרה, לכן התקשרתי כדי לבדוק למה בעצם אי אפשר. אם הדוברת לא אישרה, זה על דעת השרה. כלומר, היא עברה אצל השרה והשרה אמרה לה לא לאשר? כן. אוקיי, תודה. עד שממשלת ישראל תחליט לדאוג לצעירים שלה, הפתרון היחידי לחלק גדול מהזוגות הצעירים הוא מה שנאלצים לעשות איתי ושירן. שלום. שלום, אני סיוון. היי, שירן. נעים מאוד. מה נשמע? כאן גרים בכיף? כאן גרים בכיף. סלון. מטבח. ובדיוק קיבלנו את התמונות של החתונה. איזה יפה!
כן. מהממת. לפני שבוע הם התחתנו, ומזל טוב, הם עברו לדירה הראשונה שלהם יחד, אצל ההורים של שירן. זהו, עכשיו מתחילים את החיים האמיתיים. מתחילים את החיים האמיתיים, אבל עוד פעם עם אבא ואימא. כן. זה לא נכון להגיד שותפים, כי זה הדירה שלהם, אבל זה ממש שותפים לדירה. אז למה אתם גרים אצל ההורים? לחסוך לדירה, שזה המטרה פה. נותנים לנו את הכל, באמת, מאלף ועד תף, רק שאנחנו נשיג את המטרה. מוטי, איך זה שהילדים ככה חוזרים הביתה? תראי, מבחינתי זה מצוין, אני אוהב משפחה, אז אין לי בעיה עם זה. אבל באופן כללי, אני מאוד חושב שזו תופעה לא נכונה. אם אני אקח את עצמי בתור דוגמה, אם אני הייתי צריך ללכת לגור אצל חמותי, לא נראה לי בכלל הדבר הזה. זוג צעיר שרוצה לבנות מערכת זוגית, לא יכול ללכת לגור אצל ההורים. אתם לא חוששים שבשנתיים האלה אולי תחסכו כסף כדי להתחיל לקנות דירה, אבל תאבדו את הזוגיות שלכם? ברור. זה פחד שקיים. שאתה מרגיש שזה לא הפינה שלך, אז אתה לפעמים גם מתנהג לא בנוח, לא כפי שאתה, אתה מתאפק הרבה, אתה נושך שפתיים. והפחד הוא שיבוא יום וימאס לך לנשוך שפתיים ותתפרץ. וכשמתפרצים רבים, ואז הכל מתנפץ בפנים. אפילו להזיז דברים בדירה, או לנקות, או להיות אחרי זה, לי אין פה שום החלטה. אתה אופטימי שהתוכנית שלכם תצליח? יכול להיות שאולי אני לא אצליח להגיע למה שאני רוצה. נחיה ונראה. שירן. ממש לא. לא אופטימית וגם מאוד מאוד כועסת. כי מסלול החיים הוא די צפוי. רוב הצעירים באותו מסלול. מסיימים לימודים, תיכון, מתגייסים לצבא. אני במקרה הייתי קצינה, תרמתי עוד שנה ומכל הלב. בארבע שנים של לימודים, שכר דירה, אתה מוצא את עצמך בגיל 27 עם אפס. כאילו אתה עכשיו בגיל 17-18 מתחיל את החיים. יש לכם עוד חברים שגרים עם ההורים? כן, בשפע. אולי הבעיה היא שבעצם כבר שנים ממשלות ישראל שכחו שתפקידו של משרד הבינוי זה להיות משרד הבינוי והשיכון. לא, הם הוציאו את השיכון. הם הוציאו את השיכון, נכון, והם כבר לא חושבים שהתפקיד שלהם דואג לקורת גג לכל אזרחי מדינת ישראל. זה לבנות, בעיקר לבנות, גם זה לא מאוד מצליח. טוב, עכשיו התגובות. ממשרד האוצר נמסר. על פי ה-OECD, ישראל צריכה לשקול את שיפור מצב הרגולציה בין סוחר ומזכיר. לטובת הטיפול בעניין זה הוקם צוות בין משרדי של משרדי השיכון, המשפטים והאוצר, שגיבש תזכיר לתיקון חוק הסחירות, אשר מסדיר את היחסים בין הסוחר והמזכיר, בדיוק בהיבטים אליהם התייחס הארגון. בנוסף, הצוות בחן את האפשרות לתת לרשויות המקומיות את הסמכות להפעיל מאגרי מידע כאלו ברמה המקומית, ומגבש מתווה להפעלת סמכות זו באופן שישפר את פערי האינפורמציה בין מזכירים וסוחרים. לטענות לפיהן למדינה אין אינטרס בהסדרת השוק, אין כל שחר. לראיה, המדינה השקיעה ומשקיעה מיליונים רבים בפיתוח שוק סחירות מוסדית ארוכת טווח באמצעות הנחה על מחירי הקרקע, במטרה לייצב את מחירי הסחירות. מטעם שרת המשפטים, איילת שקד, נמסר בתגובה, התערבות במחירי השוק והגבלת שכר הדירה על פי רוב הכלכלנים יזיקו לשוק הסחירות ויצרו אפקט הפוך בו שוק הדירות להשכרה ינזק. הפתרון למצוקת הסחירות יכול להגיע דרך הגדלת היצע הדירות לסחירות ארוכת טווח, עניין שהממשלה פועלת לקדמו. הצעת החוק הממשלתית המתגבשת תתמקד בין היתר בנושאים כמו מהי דירה ראויה למגורים, דרכים לחיזוק מעמדו החוזי של הסוחר מול המזכיר וכיוצא בזה. משרדי המשפטים והאוצר הסכימו לבחון דרכים להגברת יעילות בסעדים שנתנו לסוחר לצורך מימוש הסכם הסחירות, ובכלל זה הוספת תקנים בבית המשפט לתביעות קטנות. ועד כאן עושות חשבון להפעם, אל תשכחו בעמוד הפייסבוק שלנו, אנחנו מחכות לכם עם עצות שונות למה לשים לב בחוזה של שכר דירה, ממה כדאי להיזהר, על מה כדאי ללכת. אנחנו נהיה כאן שוב גם בשבוע הבא אחרי החדשות. והנה הצצה קטנה למה שמחכה לכם. מה מסתתר בתוך המנות של החומוסיות הכי נחשבות בישראל? מצאנו ש-50% לצערי לא עמדו בתקן. זה ממש מלוכלך. מקום כזה שחושף את הלקוחות שלו למחלות מעי. איפה תמצאו חומוס עם 0.5% שומן בלבד? חומוס כזה באמת לא תמציא באף מקום. Just the best. מכאן מגיעה המנה המזוהמת הזו? הספירה הכללית זה משהו שהם לא הצליחו לספור כי כל כך הרבה. גם קוליפורמים היה בשפע. והבדיקות שגרמו למשרד הבריאות להמליץ על סגירת אחת החומוסיות הכי מוכרות במדינה. נתנו בעצם המלצה לסגור את העסק. יצאנו לחפש את החומוס הטוב ביותר בארץ. הכי טוב בעולם, נראה לי שזה פה. תביא לי רגע לנסות. וחזרנו עם מנצח אחד והרבה מאוד ממצאים מדהיגים. היו סטיות גבוהות. עד כמה גבוהות? וואו, מדובר על מאות אחוזים לפעמים.